כשאת נמצאת מאחורי הקלעים ב-16 בדצמבר בבחורה, ואת שומעת את ההם של הקהל. קודם כל, היינו, זה היה בהבימה. כן. והיו חורים במסך. והצצנו. מרתה גרם, כשאלה אומר לי, where the dance comes from. אז אני ניסיתי לחפש, שמתי את היד על הלב, משם. היא התכופפה ושלחה את היד בין הרגליים, אמרה לי, מפה צומח הריקוד. Here it comes from. שבע הייתה אישה עם חזון, אישה מדהימה. היינו יושבות הרבה משוחחות. היא אמרה, אני רוצה שהמדינה הזאת תוכיח לעולם שאנחנו שווים משהו. וקיבלתי טלפון. אלו, רינה, באקצנט הצרפתי שלה, כאן בת שבע. יש לי רעיון משוגע. I decided that I'm going to create a dance company. And the company will be a professional company. Martha Graham has agreed to be the artistic advisor. I'm going to bring choreographers and teachers from abroad. היא מספרת לך איך מרתה הגיבה כשהיא אמרה לה שהיא רוצה להקים להקה בארץ? Martha said, you're crazy. אני האמנתי מפני שהאנשים האלה האמינו. האמונה של בת שבע, האמונה של פרנסואה, התקיפות של מרתה שכנעה אותי שיהיה מזה דבר גדול. לא, היא אישה גדולה הייתה. זה לא במקרה שז'אן קוקטו קבע שהיא אחת מארבעת הדמויות הגדולות של המאה ה-20. זה צ'רלי צ'פלין, זה סטרווינסקי, זה פיקאסו וזה מרתה גרם. We say that Martha was a genius. Well, what does that mean? A genius is not a normal person. A genius is somebody who's extraordinary. There are not many genii around in the world. There are very few. And if you're in contact with that person, it's very, very dangerous because you're on shaky ground. They're on very strong ground because they are who they are. אתה מקשיב לאישה עם עיניים מחשפות. הקול שיצא מגרונה, זה כמו איזה הד של עד שמה שלמעלה של הספינקס. אני הרגשתי ממש זרמים בגופי, אתה מבין? זה לא, זה שהיא בכלל מדברת איתי. היא יכולה היה לשנות אותך עם המחשבות שלה, עם הדרך הבימוי שלה. דמה בדמי זורם, וקולה בירן, אין כזה דבר. תדע, באו לאודישן הזה מכל רחבי הארץ. כל אחד היה צריך להכין ריקוד ושיעור, שיעור שרינה גלוק העבירה. וזה הייתה רק התרגשות, הייתה אדירה. אני מגיע משער הגולן, שזה בעמק הירדן. כמו פלח, מהקיבוץ, אתה יודע, עובד אדמה. והיא ראתה אותי ליד הדלת, היא אומרת, באת לבחינה? אמרתי לה, כן. אומרת, בוא, כנס, תתחמם. היה בהם משהו מאוד ראשוני, שאני חושבת שזה מה שכבש את מרתה. היא מאוד אהבה את הגברים החזקים האלה, הארציים, הגשמיים. החלטתי לתפוס איזה מקום בהתחלה, ככה שכולם שירו אותי בטוח שמרתה גרם תראה, תפסתי שורה ראשונה, התיישבתי. אז יושבים השופטים מול שורות של רקדנים. כן, ואני נותנת את התרגיל, אני מסבירה מה אנחנו עושים. כן. ואני אומרת,
יפה. וכולם מתחילים לתנוע ולעשות כל מיני תנועות וזה. ואני אומר, מה הולך פה? היא לא ראתה בכלל מה לעשות. ונועה מאוד, ממש, זה די הבהיל אותי. התחלתי לדחוף את עצמי אחורה, שורה, שורה, עד שבסופו של דבר, הסטודיו היה די צר, הגעתי לקיר מאחורה. מרתה תמיד הייתה אומרת שמספיק לה שרקדן עובד את החדר. היא הרגישה, היא הריחה, היא יודעה, היא יודעת. ופה הייתה קבוצה של גברים, אני חושב שזה גם כן הדליק אותה. חזרתי לקיבוץ די בייאוש, אבל שבועיים אחרי זה קיבלתי מכתב שהתקבלתי לקבוצה הראשונה שתתחיל את להקת בת שבע. אני פותחת את התיבת דואר ואני רואה, בואי מהר לסטודיו של רינה גלוק. אני רצתי כל הדרך. פרועה, לא לבושה טוב, ואני רצה ופותחת את הדלת ואני רואה את מרתה. עם שיער מפוזר היית. עם שיער מפוזר, והיא אוהבת שהכל דבוק וכל שערה במקום ומסודרת, ואני רואה אותה ואני רוצה למות, והיא אומרת לי, בואי, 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 שבי, והיא מתחילה לספר לי על הרודיאד. סיפור של הרודיאד מבוסס על האישה שצריכה להחליט בין להיות אישה, בין להיות אם ובין להיות אומנית. עד היום הזה אני יכולה לרקוד את הריקוד, ואני אעשה את זה עוד יותר טוב. אין את המורטה רק תנועה. כל צד יש לזה משמעות אחרת. מאיפה את באה, למה את באה, לאיפה את הולכת. לא תמיד יש את המזל הזה שאנשים עובדים לעומק, כמו שהיא עבדה איתנו לעומק של הריקוד הזה. אני זוכרת שעמדתי מאחרי המסך שיש על הבמה, והייתי עומדת, שומעת את המוזיקה, ואז הרגשתי שאיזשהו כוח דוחף אותי על הבמה, וזה היה פשוט שלמות. פה הייתי לקחת. הולכת לטיפול לחלק הראשון. הפגישה הראשונה עם בת שבע הייתה בשבילי מרתקת, כי פגשתי בן אדם שהיא מחוץ לקופסה. הוא אומרת, אף אחד לא יודע לעשות לי לוגו. אמרתי, מה הבעיה? ואז לקחתי עיפרון, אמרתי, הרי לוג'יק אנד מג'יק, אתה יודע, כל דבר צריך שלא למה. אמרתי, תשמע, קוראים לך בת, רגע, סמיך מדי. בת שבע, בת, הנה שבע. אז היא אומרת, בראבו. תראה, רינה, כל כניסה שלה על הבמה, זאת איילה. היא הייתה נכנסת, היא הייתה קורעת או חותכת את הרוח, את האוויר. משה היה שרירי, כמו אליל יווני, מרתה מאוד אהבה אותו, והייתה לו נוכחות על הבמה מאוד חזקה, גם חזקה, אבל גם חמה.
בהופעה שהייתה שם בסטודיו, רינה יש לה קטע שהיא עוברת מצד לצד בין החבל. גרמה הייתה עושה שם בישיבה, ככה עם הרגליים. היא עושה את זה, היא מחכה את התנועה, אתה מבין? זאת אומרת, היא אומרת לעצמה, אני רוקדת עכשיו, אני, זה שלי, לא תיקחו את זה ממני. זה לא היה בטוח שאנחנו נקבל את הריקודים. בת שבע בפירוש אמרה לי בטלפון, אם אתם תעשו טוב את הריקודים, מרתה תיתן לנו את הרשות להופיע בהם. מה כל כך קשה בריקוד הזה? העצם הזאת החזיקה לי את הידיים שאני לא יכול להביא אותם קדימה. היא משתלטת עליי, היא עולה עליי, ואני צריך לרדת אחורה כשהיא על גופי, ואני רוצה לנשום. הפיזיות של הדבר הזה. אני הייתי למשל מקיא אחרי זה, לא פעם אחת, כבר שהיה לי מין קרניים כאלה, ולא יכולתי לנשום. התפאורה שלה הייתה מאוד מאוד יפנית, מינימליסטית, והיא כל כך עזרה לי להחזיק מעמד, כי כל פעם שעליתי על הבמה, ראיתי את הציפור, משהו דמוי ציפור תולה בשמיים, וידעתי, זה החופש שלי. אמרתי עצמי, הנה עוד מעט זה נגמר, והנה הציפור הנהדרת הזאת, ואת תצאי לחופשי. וואו, איזה יופי, זה הציפור של לתוך המבוך. של נגוצ'י הגיע הנה, קטע, זאת מרתה גרם הגיע, חבר'ה, תיזהרו. וואו, יצא מה. היא באה פה. היינו איזה ארבעה קאסטים, שכולם היו עובדים על אותו דבר, ולא ידענו מי ירקוד אפילו בסופו של דבר, עד לפני ההופעה. זאת אומרת, אם יש תפקיד שרינה ורינה ואני ואושרה עושות, כולם עושות חזרה כל השבוע. כשאתה מבין איזה מתח זה, אתה עושה חזרה ואתה לא יודע אם תופיע. וזה כל הזמן ככה. זה כל הזמן. זה שנים ככה. שנים. Martha did like that situation because she liked competition. She liked to put people up against each other and use it as a tool to get the best out of all of them and get what she wanted. אש וגופרית זה לא מילה. זה פשוט אין לתאר. זה היה בערה. זה כאילו נפל עלינו מוקדם מדי. והיה לנו את הצורך להצדיק שאנחנו אלה שנבחרנו. It's both sides of the coin because on the one hand everybody's a star. Therefore the performances are extraordinary because you have a stage full of stars. But to create in that atmosphere in the rehearsal room is something quite different. רינה, אנחנו נוסעים המון שנים אחורה, כמעט 50 שנה, ל-16 בדצמבר, 64, 8:30 בערב. תכף בנות הגן, הריקוד הראשון של בת שבע, מתחיל מול הקהל באבימה. מה קורה ברגע הזה מאחורי המסך? אנחנו רועדים, רועדים ושמחים, ובהי, אי אפשר לתאר את השמחה, את ההתנגשות של כולנו. הם הציצו מעד לבסך, הם רצו לדעת מה קורה. יש קהל, יש אנשים, מי נמצא? כולם זרמו איתך, כולם היו שם בשביל המופע. אני לא טיפוס שמתרגש לפני הופעה, אני תמיד אחרי ההופעה מתרגשת. הייתה קפיצה אחת, הרגשתי שיש לי תהום למטה. שאני לא אנחת. עכשיו למשל, יש לי קר לי ברגליים, כי אני מרגישה את התחושה הזאת. ואחרי זה אני לא זכרתי שום דבר מהריקוד. זה הפרימירה. אם אני אצליח לעשות את הפרימירה, לעלות לערב הזה, מתחילת העבודה, סיזיפית, עד לסיום הדרך, סיום הכביש הזה, השביל הזה, לא אכפת לי למות אחרי זה. זאת הייתה התחושה שלי.
והריקוד הסתיים, כולנו היינו על הבמה בשורה, משתחווים. עוד מחיאות כפיים ועוד מחיאות כפיים ועוד מחיאות כפיים, זה היה לא להאמין. אני חושבת שעוד לא קלטנו מה זה היה. את יודע, הם פתאום אמרו לי, standing ovation, אני לא יודעת מה זה standing ovation. כולם, הקהל עמד, לא הפסיק איזה רבע שעה ומחא כפיים, אתה הרגש שקרה פה משהו. אני יכול להגיד לך, אולי נתן לך משפט של אלתרמן, שאולי לא נוגע לזה בכלל. זה ממכות מצרים, שהוא כותב, כפה להיוולד פרפר מן התולעת. אתה מבין? זה מין מעבר, איך הייתי אומר, של מהירות הכל. אנחנו אומרים שאנחנו מתים בחלקים. Okay. הנה, אני מאבד טריה לאט לאט, קצת ככה. זה מאבד של משהו. אבל מה מזכיר לי שידעתי לראות פעם? הזיכרון. זה שמח, אבל זה גם עצוב. אם אתה נושא איתך, תראה, מה נשאר לנו לקחת? אני לא אוגר כסף, אמרתי, אני אגור זיכרונות. קח איתך את הזיכרונות, לך איתם. אין לך שום דבר מריקוד. לא שיר לשים במגירה, לא ציור לתלות על הקיר, אלא רק את אותו רגע על הבמה שבו אתה מרגיש חי את החיים.